תחנת הדלק גיסין, שאני תמיד מתדלק בה והיא קיבלה כבר ציון ביקורת לקוח סמוי, ישנה שתי חתולות שהן מקבלות אוכל מעובדי התחנה, והן נראות מיוחדות, יפהפיות, והעיניים שלהן במיוחד. הן מסתכלות עליי ושוקלות האם לברוח או אולי שווה לי להישאר. אז הטבע מאוד מאוד יקר לי, ובטבע יש לא רק בני אדם, ישנן חיות וישנן צמחים. אז כפי שאתם רואים, על התחנה ישנם גם צמחים. זאת התחנה שאהובה עליי. פה אני חונה כאשר אני נכנס לחנות ועושה קניות של מתוקים, ואני מאוד אוהב לקנות בתחנה.